מה אנחנו עכשיו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לייצר קוד זדוני, את ה-Payload שייתן לי להשתלט לו על המחשב. אז בוא נלך ל לינוקס ונריץ את MSF Venom שזה חלק מ ונגיד לו לייצר לנו קוד זדוני, payload זדוני, שמותאם ל-Windows 64-Bit, בתוך הקוד הזדוני יהיה מטר פריטר שזה כמו CMD חכם מאוד. שיודע לעשות הרבה יותר מ-CMD פשוט, לדוגמה הוא יודע להראות לי את המסך של הצד השני, ויודע להוציא שם וסיסמה מתוך המחשב, CMD משוכלל מטר פריטר, ואיך המטר פריטר הזה יתחבר אליי חזרה דרך reverse TCP. זאת אומרת, הקורבן יתחבר אליי אחרי הפריצה, הקורבן יפעיל את ה-XL אצלו או את ה-Word אצלו, והוא ביוזמתו יתחבר לקאלי שלי ואני אשלוט עליו. למה אני לא יכול להתחבר אליו? כי firewall אצלו חוסם כל כניסה, אבל ה firewall שלו לא חוסם יציאה. אז אני אומר ל-Word או ל-Excel תפעילו את הקוד הזדוני שלי, והקוד הזדוני שלי, הפיילוד שלי, יתחבר אליי חזרה. ואני אומר לו גם לאיזה IP להתחבר, זה ה-IP החיצוני שלי. אני במעבדה, אז זה IP פנימי, אבל במציאות זה היה הכתובת שלי בראוטר, ה-IP החיצוני שלי, לאן שהקורבן יכול לפנות מבחוץ כדי להגיע לתחנה שלי. שימו לב שאין פה פורט, כי פורט ברירת מחדל זה 4-4-4, 4 פעמים 4, אם אני לא מציין אותו, אם הייתי רוצה הייתי יכול לכתוב פה L פורט ולציין עוד משהו. אני עושה כמה שפחות דברים כדי כמה שפחות לבלבל אותכם ואומר לו באיזה פורמט להוציא את הפלט, את הקוד הזדוני של מטר פריטר שמתחבר אליי, להוציא אותו בפורמט של visual basic, את כל הפלט הזה אני שם בקובץ, My Evil VBA Script, עושה Enter ומחכה שהוא ייצור לי אותו. הנה הוא יצר לי את הקובץ. הגודל שלו זה 3,000 בתים, מתוכם קוד זדוני 510 בתים, כל השאר 2,500 בתים זה מעטפת כדי להפעיל את הקוד הזדוני. עכשיו נעשה LL או LSL L ונראה פה שבאמת יש לי את הקוד הזדוני פה, ואם אתם רוצים אנחנו יכולים לעשות cut ולראות אותו, ואנחנו צריכים את כל הקוד הזדוני הזה לעטוף ולהכניס לתוך האקסל. אפשר לעשות את זה באופן ידני, אבל יש לנו מקרופק שעושה את זה עבורנו. אבל איך נעביר את הקובץ הזה לתוך המקרופק בווינדוס 11? אנחנו יכולים להפעיל שרת ווב פה בתחנה ולמשוך את הקובץ. פשוט להפעיל פה את השרת http אפשר בפייתון 3, אפשר בפייתון 2, הבאת לכם את שתי הפקודות. הנה התחיל לעבוד אצלי בתיקייה הנוכחית שרת ווב, אני יכול להתחבר ל-IP של קאלי ולמשוך את הקובץ. רק מה ה-IP שלו? אני עושה if config, רואה שזה ה-IP שלו. 132 בסוף, ופורט 80 הפעלתי את זה. בואו נלך לווינדוס 11, נפתח פה כרום דפדפן, נכניס את ה-IP, נקודתיים שמונים, זה גם ככה ברירת מחדל, ואפשר לראות פה את הקובץ הסדוני שלי. אני מוריד אותו לתחנה, הנה הוא ירד לי לכאן, שואווין פולדר, אני רואה פה בדאונלוודס, בדיוק באותה תיקייה שנמצא גם מקרופק, ואני בתיקייה הזאת עושה CMD Enter, ויכול להפעיל את המקרופק. אז אני כותב פה MacroPack Exet, קח את הקובץ הזדוני שלי ותוציא לי קובץ וורד, כאילו להכניס את המקרו הזה לתוך הקובץ חדש שתיצור לי. בואו נראה איך זה עובד, ואנחנו רואים שהוא יוצר תיקיית טמפ זמנית, הופה, הייתה לי שם איזשהו צליל של משהו שקפץ על המסך, באמת קפצה לי פה הודעת מסך שתיזהר, וורד מזהיר אותי ממשהו, אני עושה לו אוקיי, וזהו, סיימנו. יש לי פה קובץ וורט זדוני מוכן, מה צריך לעשות אם אני אפעיל אותו, הוא יתחבר אליי לתחנה נכון, הוא יתחבר לקאלי, אבל קאלי צריך לחכות לחיבור, כרגע קאלי לא מחכה לחיבור הזדוני, רץ לו פה שרת ווב, שלקחו ממנו את ה-visual basic script הזה, לא מעניין אותי יותר, אני לוחץ ctrl c, סיימנו עם השרת ווב הזה, כל המטרה שלו הייתה רק לעשות copy-paste לקובץ, סיים את התפקיד שלו, ctrl c, ועכשיו לקאלי יש תפקיד חדש לחכות לחיבור של הקורבן. אז אני מפעיל MSF קונסול, כמובן שיש לנו סרטים רבים על MSF, Metasploit framework, אנחנו בתוך ה meta ורוצים עכשיו ליצור מאזין, הם קוראים לזה Handler, אז אנחנו מפעילים את המודול שלו, עושים use, אומרים לו למה להאזין, ל-Payload. מסוג כזה וכזה, זה בדיוק מה שיצרנו שם, זה חייב להיות זהה. זאת אומרת, עכשיו הוא מוכן לקבל חיבור מהסוג הזה, עם מטר פריטר בתקן של reverse TCP. צריך להגיד לו איזה IP יהיה בתוך החיבור הזה. בשואו show options אני בודק שכל מה ש-required, כל מה שנדרש, מילאתי אותם. אתם רואים את ה-IP מילאתי, פורט יש ברירת מחדל, הכל תקין, אין שום required רק ואפשר לעשות run, אני מריץ אותו ומחכה פה לחיבור, אתם רואים? קהלי עכשיו מאזין בפורט 444 מחכה שיתחבר הקורבן כדי להשתלט עליו. אוקיי, אנחנו שולחים מייל לקורבן שלנו, הקורבן שלנו פותח את המייל, מריץ את הקובץ זה נקרא פישינג, לגרום לו להריץ קובץ. אני כותב פה הודעה, מאוד מאוד חשוב שתלחץ על הכפתור הזה, תקבל אייפון מתנה, המנהל שלך הולך לפטר אותך אם אתה לא לוחץ על הכפתור הזה, תכתבו לו מה שאתם רוצים, העיקר שילחץ כאן, ברגע שהוא לוחץ כאן, תראו מה קורה, הופה, יש לי פה חיבור, סשן אחד אופן, ואני בתוך המחשב שלו. אני יכול לעשות כל מיני פקודות של מטר פריטר, שזה CMD משוכלל.